כן, ואנחנו חוזרים עכשיו לשידור החי בפייסבוק לייב. הייתה לנו קודם קטיעה בשידור, אבל הנה חזרנו, אבל השידור נמשך כרגיל באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ואנחנו כמובן בשידור חוץ היום, שידור מיוחד מהטורניר לזכרו של אוהד מלכה, זיכרונו לברכה. ואנחנו כאן עם צוות מתוגבר כאן, מיד יצטרף לנו כאן אלי גוטמן ואיציק אהרונוביץ', אנחנו נדון במכבי חיפה, בהפועל חיפה, שמענו כאן את אורן סטרלינג מהפועל חיפה, הוא אומר הוא ווינר, הם חושבים רחוק עכשיו בהפועל חיפה, הם רואים האוכל והתיאבון. הם חייבים, כולם בסופו שלום צריכים להגיש דוח לבעל הבית, ובינתיים ההשקעה שלו משתלמת, אז אני חושב שאתה יודע, אין להם הרבה בריאות, הם חייבים לתת גז עד הסוף, השאלה אם הם באמת יצליחו לעשות את זה, אני חושב שהבעיה באמת בהפועל חיפה זה מה קורה אם עכשיו שני שחקנים, אתה יודע, מובילים נפצעים או מורחקים, מי ימלא את המקום שלהם, זה לא כזה פשוט. זו באמת הבעיה המרכזית בהפועל חיפה, זה הסגל הקצר, אבל אתה יודע, זה כמו בחנוכה, יכול להיות שזה יספיק להם, נכון? אתה יודע, אי אפשר לדעת, ימים יגידו, אבל אני חושב שבהפועל חיפה הם יסיימו במקום החמישי, אני חושב שזה יהיה הישג גדול מאוד ביחס לתקציב וביחס לשאיפות מלפני פתיחת העונה, וזו תהיה הצלחה גדולה מאוד בשביל קלינגר, אם זה אכן יקרה. איציק אהרונוביץ', תגיד לי, מה יהיה עם מכבי חיפה? מה יהיה איתם? מה שהיה הוא שיהיה, לא היה כלום כי אין כלום. אתה עונה בשבילי. לא באמת, נו מה, לא יכול להיות, אבל קבוצה חדשה לגמרי, די, נו. אבל מה אמרתם בהתחלה? מה חשבתם שראיתם בהתחלה? אתה אמרת אליפות. איציק, מה אתה חשבת בהתחלה? אני חשבתי שתהיה קבוצה טובה. אוקיי. אבל לצערי הרב, הגיע לפה מאמן שמנהל משחקים כאילו שהוא בבלקאוט. הוא לא מבין, אם אתה שואל אותי באמת, הוא לא מבין מה מתרחש במגרש. יכול שיהיה כאן עוד מעט עם המאמן הבא של מכבי חיפה? רגע, הוא שאל אותי, תן לי לענות לו. תן לו את הכבוד, הסוכן שלי בטוקיו, למכבי תל אביב, שמתגלה כשחקן חבל על הזמן. ואני לא מסתבך. ומכבי חיפה לא רצו אותו. ניסן קלט את זה על ההתחלה. ומכבי חיפה לא רצו אותו. אני ראיתי אותו בקלטות שהעבירו לי, אפשר להגיד ששחר גם הראה לי, והתלהבתי, ואתה זוכר שגם דיברתי איתך. ואני חושב שזו הייתה טעות גדולה ביחס לשחקן שהביאו גם על העמדה שלו. אני דיברתי עם גיא לוזון עליו וגיא לוזון פסל אותו על הסף. בסדר, אוקיי. אבל לא חשוב. זכותו? שאלת אותי שאלה, אני זקן, מה שאלת אותי גדי? איך מכבי חיפה? איך אתה מסביר את מה ש... אני אומר לך. לא, איתך לי זה, שלא תקום ותלך. לא, מה, אתה לא... אתה סוגל לקום וללכת, אבל לא יודעים... תוציא את המאסטיק בשידור חי. אתה רואה, אני שוכח. זה חלק מהשכחה. אנשים לא יודעים מה היה באותו יום, אני חייב את זה לצופים, נכון? הנכד שלי שהיה שם, פתאום פתח את הדלת וברח. ואני רואה אותו ילד בן ארבע בורח מהמשרדים, מהרדיו, מה אתה עושה במצב הזה? קמתי מהר ורדפתי אחריו מחוץ לרדיו. כל הכבוד. ואיפה הוא מצאתי אותו? בטויז אר אס. לפחות קנית לו משהו? מאז עלה לי 15,000 שקל רק צעצועים של ספידי. של ספידי מקווין, תבין, זו אמת. ספידי מקווין זה המכונית האדומה. 15,000 שקל, מספר 95. יש סדרה של 20 שמות. שזה עלה לי כבר אלפי שקלים. אתה מיוחד. עכשיו מה השאלה? תגיד לי, גיא לוזון יהיה מאמן מכבי חיפה עד שמאור בוזגלו לא יחזור לשחק? גיא לוזון, אם היה גבר, היה צריך להגיד לי ינקלה כך, אני לא מסוגל. כמו שסטנויביץ'. הוא בא ואמר, אני לא מסוגל. מהמחזור הרביעי הוא התחיל להגיד את זה. אדוני, אתה לא מסוגל, אתה לא יכול לעשות כלום, אתה לא משפיע על המשחק. תשמע, גדי, אני חייב להגיד לכם משהו, שתדעו. כשבא מאמן כדורגל ומאמן אותם מתחילת האימונים ועד היום, רק כדורגל הגנתי, רק טקטיקה, רק גליצ'ים, אז ככה זה נראה. אם יהיה שחקן באימון ויש, שעוברים שלוש, נותנים פס, מקבלים דאבל בחזרה ונותנים גול לרשת, הוא לא מדבר מילה. אבל אם יהיה שחקן שיעשה גליץ', כל הכבוד, גדול, טרח, בום, אתה מבין ממה מתלהב? מגליצ'ים, מכניסות, אבל תגיד לי, אני שאלתי אותו אתמול במסעת העיתונאים. אתה היחיד שגם שאלת, ואני את מאור בוזגלו, ואני שמתי וגם נתתי לך את הקרדיט על כך, שאלת פתאום את מאור בוזגלו, אמרת לו, אלי רן, אתה רגיע למכבי חיפה, שכחת איך קוראים לו? לא, בכוונה לא, אמרתי שמו, סלח לי ניסן. איתי שכטר. סלח לי ניסן. אמרת איתי שכטר. אמרתי גילי ורמוט, אמרתי דמרי. כל מי שמגיע, דמרי, לא מצליח למכבי חיפה, לא מצליח להביא. למה, למה? מועדון ענק מפואר, למה הציג? אין שום סיבה שבעולם. הוא לא יודע מה לענות, הוא התבלבל לי, הוא התחיל להגיד לי כל מיני דברים, אתה יודע, הוא לא יודע, זה לא רק הוא לא יודע. אתה יודע, באמת, כל מי ששאלתי לא יודע מה לענות. אתה יודע, שאלתי אותו שאלה מביכה את גיא לוזון, אני לא רוצה לבוזג לו כי הוא הגיע ואני אוהב אותו, ואני מאמין בו שהוא שחקן גדול. אבל גיא לוזון, אני אומר, תקשיב, אני התקפית, אני לא מתייחס אליכם כבר, כי אין מה להתייחס להתקפית, אבל הגנתית, שזה מה שתרגלת מתחילת העונה, כדורגל הגנתי,
מכבי תל אביב הולכים ימינה, מכבי חיפה נעה שמאלה. מכבי תל אביב הולכים שמאלה, מכבי חיפה נעה ימינה. מכבי תל אביב מניעה את הכדור באמצע, מכבי חיפה מעולם. אבל אף פעם לא קרובה, אף פעם לא מתקלת, אף פעם לא מחלצת, אף פעם לא אגרסיבית. אז תגידו לי אתם, זו קבוצה מתורגלת? זו הבומבה של קבוצה? לפני המשחק מול מכבי תל אביב, אני לא סתם אמרתי, אני רוצה לראות פעם אחת שמכבי חיפה תעשה משהו שנגיד, וואו, זה גיא לוזון. אז אין שום דבר, אין שום צלם של קבוצת כדורגל בקבוצה הזאת. זה לא נראה בכלל שעובדים איתם באימונים, מעבר למה שאהרונוביץ' אומר על טקטיקה זולה וגליצ'ים והתלהבות. התלהבות זה טוב לקבוצות תחתית שרוצות להישאר בליגה, מלחמה, מלחמה, מלחמה. כשאתה מגיע לסמי עופר ואתה מביא 30 אלף צופים, הקהל רוצה לראות שואו. זה חלק מהכדורגל, זה השואו. בשביל זה קונים כרטיסים, בשביל זה קונים עשרות אלפי מינויים, בשביל לבוא ולראות כדורגל, לא בשביל לראות מלחמה וגליצ'ים. ניסן, המאמן הזה לא שולט בקסקס על הקבוצה. תקשיבו מה שאני אומר לכם. הוא לא, קסקס אחד אין לו, הוא לא הטביע את חותמו בכלל בשום מקום. אתם ראיתם אותו נגד הפועל תל אביב? מאמן בבלקאוט, לא יודע מה הוא עושה. הוא לא יודע מה הוא עושה, הוא לא יודע מה להגיד. הוא לא הגיע מוכן. הוא לא יודע, אין בלי תוכנית בגירה. אז אני, שאני שומע שגילי ורמוט לא בא... חברים, אני בא לגדי נס, יש לי תוכנית בגירה, אני בעצמי, אני יודע שאני בא היום, יש לי כל שאלה שאתה... התכוננתי. יש לי בגירה כמה שאתה רוצה תשובות, אבל הוא לא בא. חברים, מכבי חיפה בפיגור, מכבי חיפה מוליכה, אתה צריך להחזיק כדור, מחיקים לקבוצה הריבה שחקן, מה אתה עושה, את מי אתה מכניס, איך אתה מביא את היתרון מספרי לידי ביטוי? אין לו שום תוכנית, ג'ורדי קרויף מורחק, השחקן שלו מורחק, אז כמה זמן מחצי, הוא בא עם תוכנית מגירה, איך לשחק? אז כמה זמן, שראו את הספסל של מכבי חיפה, ויכול להיות שאולי יהיה איתנו בעוד כמה דקות המאמן הבא של מכבי חיפה. לא, אני אגיד לך מה יקרה, מכבי חיפה לא יפטרו את גיא לוזון. הוא ילך הביתה לבד! בדיוק. אבל אם המאמן הבא נמצא פה, כאן. אני לא יודע, זה אתה יודע יותר טוב ממני. עוד מעט הוא יהיה איתנו. אתה אחראי על הסקופים. אני לא יודע, הוא יהיה איתנו עוד מעט. ניסן, השאלה שלי, אתם רואים את המצב, התחלנו, אתה יודע, התחילו עם ציפיות רמות. אני רואה אותו כאן בחניית המאמן הבא של מכבי חיפה. התחילו בציפיות. שחר, שאתה משקיע כל כך הרבה כסף. אמרתם כול, רגע. אתה לא יכול שלא לפתח ציפיות. השאלה, האם, אנחנו מדברים עכשיו על מצב נתון, זה המצב הנתון, נקודה. אוקיי. האם מפה אפשר להתרומם ולעשות סוג של שינוי? לדעתי, כן. אבל לא עם גיא לוזון. חד משמעי אני אומר את זה. חד משמעי אני אומר, יש למכבי חיפה, בניגוד לשנים האחרונות, סגל מאוזן, יש עומק בהגנה, יש קישור טוב, אומנם חסר עוד שחקן אחד לאמצע, אבל זה לא משהו... אז הכל זה המאמן? איפה השחקנים? חד משמעי, זה לא רק המאמן. אדוני, גם במכבי... איפה השחקנים? במכבי חיפה זה לא רק מאמן. יש להם אחוזים... הצוות המקצועי לא טוב, לא רק המאמן. אני אתן לך הסבר. לא מספיק רק מאמן ראשי, צריך גם עוזר מאמן. סלובודן דרפיץ' היה עוזר של רוני לוי. ניסן, יותר מזה, צריך שולחן עגול של מומחים שיושבים וגיא לוזון לוקח את האחריות. בדיוק. תגיד, תאמין לי גדי, אם אברהם גרנט ידע לקחת אותי לצ'לסי לאיזה מין שהוא היה צריך אותי, אז אולי תבוא פעם למכבי חיפה כבר סוף סוף. אני את שלי בשביל מכבי חיפה עשיתי שם. האם המאמן הבא שאתה עבדת איתו בעבר, המאמן המיועד של מכבי חיפה, אולי אוטוטו, שהוא עושה את דרכו כאן, הפרשה למעולה ליום. יכול להיות שהוא יהיה המאמן הבא, כן, והוא עושה עבודה טובה. דרך אגב, הוא מגיע מוכן, אני רואה אותו בטלוויזיה, כותב, אוי, אני בא חופשי, זורק הכל. אבל תשמע, רואים הוא נערך. אלי מאמן פדנט שיודע מה הוא רוצה מעצמו, הוא יודע איך להכין את הקבוצה, הוא יודע איך לאמן. אתה יודע מה קורה במכבי? המאמן מגיע, עוזר המאמן, הוא מעביר את האימון וגם עומד בצד. נגמר האימון, עושה הביתה להתראות, לא מדבר מילה. מכבי חיפה, במקום להתעסק בתקשורת ובמקום לחשוב איפה הבעיות, הם צריכים לחשוב איפה הבעיות בצוות אימון. ושאני אומר צוות אימון זה לא רק מאמן, זה עוזר מאמן, זה כל הכברת שם מסביב. אתה צריך להסתכל על השנים עברו שמכבי חיפה לקחה אליפות, מי היו בצוותי אימון של הקבוצה להשוות, ואז להבין איפה הטעויות. אם סלובודן דרפיץ' היה עוזר מאמן של רוני לוי בשלוש שנים שלקחו אליפות, מי העוזר מאמן של גיא לוזון היום? ועבד איתו משקם פצועים, ועבד איתו פסיכולוג ספורט. בוקי ירון, ועבד איתו... היה צבר! איך קוראים לו פסיכולוג ספורט? אחד מצויה שעובד עם תומר חמד, שרחתי את שמו, אני סליחה שאני לא... דן ולנסי, מה נכון. נכון, עבדו מסביבו, והיום עובדים, גם מוריניו עובד בצוות. חייב, אין דבר כזה. אלכס פרגוסון הגדול היה עובד בצוות, צוות ענק. אי אפשר להיות... אבל הנה, אבל שחר גידר, מי אתה עובד? אתה יודע, מכבי חיפה, אתה מסתכל על זה, אתה מכיר כמה מאמנים באירופה, אתה עובד עם מאמנים, מנג'רים באירופה. איך מכבי חיפה נראית לך מהצד שאתה מסתכל?
אין תגובה. מה, רואים אותך, רואים אותך גם עוזר. תגיד לי, אתה רוצה לרוס לו את הפרנסה? לא, זה לא, אני אגיד לך, אני יכול להגיד לך, לא, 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 אבל אין לי בעיה, אין לי בעיה, אתה יודע, אני מדבר חופשי. אני מדבר חופשי, אין לי בעיה. אני יכול, אני יכול להגיד לכם, מניסיון שלי, מדברים שאני נגעתי בהם, שרמון היה מועמד, וגם בראוליו, שבסופו של דבר חתם באוססונה, ופלנס כאמור בחטאפה, המטריה שלהם הייתה בדיוק מה שניסן ואיציק אמרו, זה סוג של קוורטט כזה, של התייעצות כוללת, של הרבה מאוד אנשים שכולם מסונכרנים ומבינים מהי המטריה, מה הדרך, מה הנקודות שצריכים לעשות בדרך, וזה לא one man show. ומי הסוכן? חבר'ה, תסתכלו על מכבי תל אביב. אתה יודע, דווקא בפגישה שעשינו במדריד, אז השאלה עלתה. מישהו ממכבי חיפה שאל אותו אם שחר מביא, אז הוא אמר, תקשיב, לשחר יהיה הכי קשה להביא לי שחקנים. והוא צודק. אבל אתה יודע מי יושב בהכל? מיונז. מוניוז, מוניוז. הוא השם. הוא הכין את הקבוצה. הוא הביא את הזרים. אבל הם מתקדמים איתו בוואטסאפ. יכול להיות. אני לא יודע. מי זה הזרים שהגיעו? אתה יכול להסביר לי מה המומי? אני לא יודע. מה אתה רואה? תראה, לגבי דוסנטו. זה לא זר, זה שחקן ישראלי. מוכח. גם אני חושב שגם אבוקה. אני חושב שגם אבוקה הוא שחקן טוב. אמנם זה לא... הוא שחקן טוב. לגבי קונסטנטינוב, אני חושב שהוא לא מספיק טוב, בכלל לא, בכלל לא מספיק טוב, הוא שחקן אנמי, הוא לא מורגש במשחק. תגיד לי, למה הוא טוב בנבחרת בולגריה, מישהו שם לב? מישהו פעם ראה וידאו של נבחרת בולגריה? לא ראיתי, האמת שלא ראיתי. אני הייתי עובד במכבי חיפה, הייתי הולך לראות 20 פעם את המשחקים של נבחרת בולגריה, ולראות למה הוא טוב שם. והייתי מנסה להביא את מה שהוא עושה שם, להביא לפה, אבל במכבי חיפה כנראה הצלנים. הם לא הולכים או שהם לא יודעים בכלל. מה אתה צריך? הביאו פסיכולוג. הביאו פסיכולוג היום. אתה יודע, אני חושב שצריך גם להביא למשרדים פסיכולוג. בוא, אנחנו צריכים... למה? בוא נפתח את זה. בוא נפתח. אני, זה הכל על אחריותי. בוא נפתח. בוא, אל תשחק לי אותה. רגע, אנחנו רואים פה שיש פה גם מצוות הניהולי, אולי נשאל פה. אל תשכח שאני פה בתוכנית, זה הכל. בוא נפתח את הקלפים. אתה לוקח את הכל על עצמך, בוא נפתח, על דעתי, חברת לאוהדים, על דעתכם, מלבד. מלבד, אינם משתפים כלל, אוכל את דעתנו. ובאיתי שומרים קישמרן טוחס. הלו, שידור רדיו, הלו. עזוב אותך, בחייך. אבל השאלה, אתה יודע, מכבי חיפה, יכול להיות שגם במשרדים, אתה יודע, כבר לא יודעים מה לעשות, הם עשו הכל, ותראה מה הם מקבלים. דדי, התגלו דברים בקרוב, אתה תראה את זה. בוא, נהיה זהירים. אני לא אמרתי מה. לא אמרתי שמות. התגלו דברים על הכישלון המקצועי, נגלה אותו. תקשיב, ברגע שאין קרמה טובה בכל המועדון הזה, זה משפיע מקצועית. אין קרמה טובה במועדון הזה. תאמין לי, אני יודע מה אני אומר לך, גדי. יש קרמה רעה בקבוצה, ועד שהקרמה הזו לא תהפוך להיות טובה. אוי, אנחנו מסודרים. לירן הגיע לפה, אין, אנחנו מסודרים. תגיד לי, מי אתה? עודובית, אתה תמיד... אתה פרשן מספר אחד אצלי, איציק, אני שומע אותך כל יום, חולה עליך, איציק. שזה נתת לך את המיקרופון, ידעתי שתגיד את זה. רגע, לירה, ציפה. קבלו, רגע, מיד הוא מצטרף אלינו, כנראה המאמן הבא. הנה, אלי, בוא, אלי גודמן, שם איתנו. קח את המיקרופון שלי. כן, רגע. בוא, שם. רגע, אבל יראו את אלי במצלמות? רגע, אז בואו ננסה, אני רוצה שירו את אלי. יש מספיק מצלמות. רגע, בוא תעבור לשבת ליד איציק. עזוב, הכל טוב. למה? לא, איציק, אתה לא הולך. איציק, שם. לא. אלו, הוא נתן בראש, עכשיו הוא הולך 5 דקות סיבוב. הנה, הכל מסתדר. בסדר, עכשיו רואים, רואים. מה קורה, שלום לכולם. לא, איציק, רק הוא לקום וללכת, אתה מבין? הוא רגיל, הוא רגיל. כן, הוא רגיל, לקום וללכת. הנרפת שלי נמצא מאחוריי, חדורי. אלי, אני חייב שאותך שאלה. קודם כל, היה נרף טוב. וואלה, באנו לפרגן ליאיר מלכה. נכון. איזה יופי של אירוע הוא עושה. מדי שנה, משקיע. מנציח את זכרו של אוהד בצורה מכובדת והיפה ביותר. מדהים. ולא שוכח מאיפה הוא בא. איש צנוע, כמו שצריך. תגיד, איך אתה שומר על הפיגורה הזאת? אני בא לאירוע של יאיר מלכה. לא, ואיך אתה עושה את זה באמת? בין הוגיה להוגיה, הרבה ספורט. אתה צועד הרבה בים. צועד בים. אלי, מי צועד את זה? אני או אתה? אתה, אני לא עומד בכפר. לא, אני עושה יוטרן קילומטר שאתה לפני. שאתה מגיע עד כפר גלים ואתה מסתכל, אתה רואה את גיא לוזון, אתה אומר, לפני. עוד מעט אני פה? גדי נס, עם השאלות החכמולוגיות שלו. לא, אני שואל, אתה מגיע לשם ואתה מסתכל, אתה אומר לו, עוד מעט אני פה. קודם כל אני על קו החוף. כן. איזה כיף. כן.
קילומטר לפני זה מספיק, אנחנו בסך הכל 6 קילומטר. ואני צועד מקפה גרק של אלי גודמן באתלית עד נווה ים, וחזרה לקפה גרק של גודמן באתלית. אבל הוא לא מגיע לכפר גלים, רק לאירועים מיוחדים. כן. נו, ואלי, תגיד לי, מתי דיברת לאחרונה עם ינקה לשחר? וואש. שבוע? שנים. חודשים, שנים. אני רואה לך שאתה בקשר. תן לי לחשוב משהו, זה מאז השיחה שעשינו שלושתנו, אני אתה והוא, מאז, מאותו... לא, פעם האחרונה שהייתי, שדיברתי עם ינקה לזה, הייתה שהלכתי לנחם אותו על מות אחיו. זה היה לפני מספר חודשים. שלושה חודשים בערך, משהו כזה. אבל אלי, בוא, אני רואה אותך שאתה מפרשם במשחקים, דרך אגב, אתה פרשן מצוין, עושה עבודה מדהימה בערוץ הספורט. אתה רואה יותר טוב מה שמאמן. כן, אבל... זה אתה אמרת, אבל כשאתה מגיע, כשאתה מגיע, אני לא חושב ככה, אבל כשאתה מגיע, אני רואה שאתה ערוך, מוכן, רושם הכל, כותב הכל. גיא לוזון, לדעתך, מגיע ערוך ומוכן למשחקים של מכבי חיפה? ברור. אין מאמן, מבחינתי. אהרונוביץ' אמר פה לפני שתי דקות שהוא לא מגיע מוכן. אני יודע איך אני ניגש לחיים. בכלל, לא רק לחיי מאמן או חיי פרשן. בן אדם שלא מכין את עצמו, זה בן אדם שלוקח את העבודה שלו חפלאפ, ואני חושב שכל בן אדם באשר הוא, שהוא מתכונן לעשות משהו, עושה משהו, חייב להכין את עצמו. ככה אני עושה היום בערוץ הספורט. זה נכון לאלי גודמן, אבל אם אתה רואה שבקבי חייב ונראים, אף אחד לא מכין שם שום דבר, אין סוף... לא מאמין. אלי, אתה יכול לא להאמין, אתה תהיה פוליטיקלי קורקט כרגיל, אתה מאמן אל מאמן, סבבה. רגע, בוא נגיד לך פה, עורך הדין שחר גרינברג, סוכן השחקנים, ניסן כנס, חבר הצוות שלנו, ניציק, אתה מכיר אותו מצוין, וניסן הוא נציג הבעלים אצלנו כאן בתוכנית הקטנה שלי. אבל גדי, אתה יודע שלא באתי לדבר פה, לא על מכבי חיפה. אני... ולא, הבנתי. אני מנהל את השידור. הבנתי, אתה מנהל את השידור. אלי, שאתה רואה את מכבי חיפה עם הסוף? לא, חבר'ה, בואו נעשה ספר פשוט. באתי לתת כבוד לאייר. לא, זה יפה, אנחנו מכבדים את זה. אנחנו מכבדים, יש הרבה מאוד פרשנים, וכל מה שאני צריך לומר על מכבי חיפה, אני אומר... מה יותר קל, להיות פרשן או מאמן? אני מאוד מאוד נהנה בתור פרשן, ואין כמו הריגושים של מאמן. שיהיה לנו גמר חתימה טובה. רגע, אתה רוצה לחזור לאמן? שיהיה לנו גמר חתימה טובה. אתה רוצה לחזור לאמן? רגע, אלי. גדינס, אגדי שמנהל את השידור. שיהיה לנו גמר חתימה טובה. ושיהיה טוב לכולם. אמן, אמן. אוהב אתכם. מי תהיה אלופה? אלופה מי תהיה? לא, עכשיו נעבור שידור לשאלות מקצועיות. וואלה, מי תהיה אלופה? איציק. מכבי תל אביב, אתה חושב? אני חושב שמוקדם מדי. הם נראו טוב השבוע. כן, השבוע הם נראו מצוין. אני חושב אבל גדי שמוקדם מדי. אנחנו בסך הכל חודש ספטמבר. אנצ'לוטי כבר לא יהיה אלוף השנה. יש להם צוות יותר מדי עמוק וגדול. גדי, מחתימה טובה. וגם שחקנים מצוינים אלי. אלי, מתי אתה צועד לכפר גלי? למרות שאהרונוביץ' המשחק למכבי חיפה של מכבי תל אביב הוא לא קנה מידה, כי הם באמת שיחקו מול קבוצה שלא הגיעה בכלל לנתניה. תגיד את המילה האמיתית. אני חושב שאשקלון... לא היה מתנגד. בדיוק, אני חושב שאשקלון למכבי תל אביב תתקל בקושי הרבה יותר גדול מאשר במשחק נגד מכבי חיפה. כי מהצד שני תבוא קבוצה הרבה יותר מוכנה, יובל נעים יבוא הרבה יותר טקטי, יצחק הרבה יותר נכון מאשר מכבי חיפה, וזה האבסורד. תשמע, כשאנחנו מסתכלים באמת על... לא רק על מכבי חיפה, בוא נראה, אבל איציק, בוא נסתכל, ואתה שקוד קושח, אתה מסתכל על מכבי תל אביב. אני מסתכל על ביתר ירושלים. אין סיכוי להליכות. חבר שחיילי תביא. אין סיכוי להליכות. אין סיכוי, אין שום סיכוי. שקריית שמונה עשו את הריצה המדהימה שלהם, במחזור העשירי, אף אחד לא נתן להם עדיין סיכוי. כן, אבל שחר, זה קורה פעם ב-30 שנה. אני לא בטוח. אני חושב שמכבי תל אביב נראים נהדר. ב-50 שנה זה קרה פעמיים, פעם אחת בני יהודה ופעם אחת בירושלים. מכבי תל אביב נראים נהדר. קריית שמונה. אבל גם באר שבע יכולה להתאושש ולחזור למרוץ. אתה צריך להבין דבר אחד. תראה את הסגל של מכבי תל אביב. יש שני שחקנים. בכל עמדה. אל תשכח שגולסה צריך לחזור, ואלי דאסה צריך לחזור. יש להם בכל עמדה, חוץ מהשוער, שזה היחיד שהוא, אתה יודע, משכמו ומעלה ואין לו מחליף. נכון, לכולם יש מחליף. ואל תשכח גם אהרונוביץ' שבינואר יש גולדהר, אם צריך, הוא יפתח פנקס צ'קים, יביא עוד מיליון יורו, עוד שלושה, אין בעיה. הם כרגע, לדעתי, 40% מהיכולת. אתה תראה שבעוד חודשיים, שלושה, הם בלתי ניתנים לעצירה. הם מפרקים פה קבוצות, שלישיות ורביעיות. מכבי תל אביב. מכבי תל אביב. נראים יוצא מן הכלל. יוצא מן הכלל, יוצא מן הכלל. נראים טוב, אין, עם עובדות קשה להתווכח. אני חושב שהם... אבל חבר שלך רוצה למנות מאמן שם בביתר ירושלים. מי? אלי, תביב, צריך למנות מאמן כבר. את מי? לא יודע, מי שיסכים לבצע את מה שהוא אומר לו. נו, זהו, לבנדה, הוא מצא את לבנדה. נו, זהו. אלי תביב עושה עבודה מצוינת. נכון. הוא, אני חושב שהוא הבעלים היחיד בכדורגל הישראלי
אולי גם משה דמיו היה כזה, אבל כרגע הוא מחוץ לשוק. אני חושב שאלי טביב הוא הבעל הבית היחידי שבאמת מבין בכדורגל. הוא יכול, הוא רואה שחקנים, הוא מביא, זה גם כסף שלו, ואתה יודע מה? הוא גם פוגע. בניגוד להרבה אחרים, הוא גם פוגע. עובדות אי אפשר להתווכח. השחקנים הזרים, פגיעה בול, שחקנים ישראלים, שממש אף אחד לא נותן להם שום צ'אנס, הוא משקם אותם אצלו, כמו שלומי אזולאי, שהגיע עכשיו למכבי חיפה והוא לקח אותו, ועוד כל מיני דוגמאות. עומר אצילי, יש לו פגיעה בול ב... אם אתה שואל אותי, היה שם מאמן שרון מימר, ואני חושב שהוא עשה טעות, כי הוא לא הלך בדרכו של הבוס. אבל אתה יודע, ביתר ירושלים היא קבוצה ענקית, יש לה קהל נהדר, יש שם שחקנים טובים. אני מסכים שאין עומק, ואני מסכים שאם חלילה שכטר וורמוט ושכטר ועידן ורד בחוץ, אז יש להם בעיה קשה. אילי קרני כותב מה איזי שרצת שגם הוא כנראה רומביש, אני לא יודע להתערב. יכול להיות שאתה יודע. איזי גם מתערב, זה ידוע. ומביא כדורגל. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יכול להיות שעוד שנה וחצי נראית מאור בוזגלו בירושלים? אם כן, אז הוא יצליח שם, אם כן, אז הוא יצליח שם בוודאות. הכל יכול להיות. אני שואל שאלה. תראה, אני שאלתי את מאור בוזגלו. אבל זו שאלה טובה, ששכטר הגיע למכבי חיפה, מישהו היה אומר כן על שאלה כזאת, אבא? אז אני שאלתי אותו את בוזגלו. למה, אתה מגיע לפה כוכב גדול. מי אומר שאתה יכול להצליח פה? היה פה דמרי, את שכטר ואת כל השמות ציינתי, אף אחד מהם לא הצליח. אני חושב שזה שילוב. תקשיבו, אני אומר לכם. זה שילוב של אמונה, עם כסף. מאור בוזגלו, שחקן גדול, מגיע לקבוצה עם רמה של שחקנים בינוניים, חוץ מגילי ורמוט, שהרמה שלו מאוד מאוד גבוהה לדעתי. מבחינת שחקן כדורגלן... אבל הוא לא מדריך במכבי חיפה. תקשיב, כדורגלן שצריך להיות ליד בוזגלו כזה, זה גילי ורמוט כזה, אבל אין למכבי חיפה שחקן. אם תסתכל על מי שמשחק, אתה רואה אין הנעת כדור, ואתה שואל למה אין הנעת כדור? כי אין אף שחקן שמסוגל לבוא לקבל את הכדור עם הגב, חצי תפנית, עם הפנים, לבוא... אני כל הזמן אומר, כדורגל זה יתרון מספרי בהגנה ויתרון מספרי בהתקפה. גילי ורמוט לפחות בהתקפה עושה יתרון מספרי כל הזמן. לכן אף פעם לא תראה את מכבי חיפה עם יתרון מספרי כשהוא לא משחק. ותראה את מכבי תל אביב כל הזמן עם יתרון מספרי. מה יעשו עכשיו מכבי חיפה בלי שלומי אזולאי? מה יעשו? בא, אל תן לי. הוא לא היה פה. איך אומר ראו רז? תן לי. כי מגבי תל אביב, אם שחקן יוצא החוצה, יש לכל אחד. אתמול, מסיבת עיתונאים, מי שראה, שאלתי את גיילו זון, אדוני, עם כל הכבוד לך, תגיד לי מה עשית פה. התחלת את האימונים בארץ, נסעת למחנה עם אימונים בחול, נסעת לחוץ לארץ, שיחקת, חזרת גביע טוטו, חזרת יומיים לפני הליגה, מאיפה הגיע סולליך? אני אומר לו. סולליך, אתה לא רצית אותו. אני הייתה לי שיחה איתך ואתה פסלת אותו לסף. הוא הגיע למעשה, למי... רגע, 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 שנייה, ו... פתאום אתה מחתים אותו משום מקום. ולפתע פתאום מגיע שחקן מספר 22 ממכבי תל אביב. הוא המושיע של מכבי חיפה, ככה תכננת את מכבי חיפה? אין סוף במחשבה תחילה. הכל בחפלאפ, הכל מקרי. אז אין להכיר את מכבי חיפה שנה? כרגע, איך שזה נראה, הם יכולים להצליח את אשדוד, את רעננה. מה אתם יכולים? הם ינצחו את אשדוד. את אשקלון לא, את אשקלון לא. רק בבית יקרו ביום ראשון. רק במשחקי בית. תגידי, מכבי חיפה מסוגלת. 3-4-0 ביום ראשון. אני גדי נס. מה נו, אז מה? רק אתה ימי מכבי חיפה מסוגלת להפקיע מחוץ לסמי עופר? לא. אתה זוכר את הגול האחרון מחוץ לסמי עופר? קשה. לפני שש... רגע, להסתכל בגוגל. תבדוק, תראה מתי זה היה. כן, לבדוק. מה אתה מדבר בכלל, בחייך? מכבי חיפה יכולה להפקיע מחוץ לסמי עופר רק בפנדל או באיזה מכאן היחד במקרה? מתי זה היה? אני לא יודע מתי זה יקרה. מתי זה יהיה? מתי זה היה? רק את הקבוצות הקטנות בלבד לנצח בסמי עופר, וזה עזר המצב. קבוצה תחתית לכל דבר. שבע לא קבוצה קטנה והם ניצחו אותה. לא, בסמי עופר. מחוץ לסמי עופר. מחוץ לסמי עופר, גם את הקבוצות הקטנות, ביכולת הזאת מכבי חיפה לא תצליח. מכבי חיפה קבוצה תחתית לכל דבר. בטח, הוא ממש יבוא לפה לשידור, כן. עדי, מכבי חיפה קבוצה תחתית. ככה זה. כשאתה חושב כמו קבוצה תחתית, כשאתה מאמן אותם כמו קבוצה תחתית, כשאתה מתרגל אותם כמו קבוצה תחתית, וככה זה נראה בליגה, קבוצה תחתית לכל דבר. רגע, אבל נכנסים לפה, רגע, יש פה איזה הופעה קטנה, דקה, נעשה הפסקה קצרה, הפסקה ומיד נחזור. דקה, הפסקה ומיד חוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. להתעורר בחול. ועומס ועלייה של פרויד,
נסכם, אנחנו חוזרים לכאן לשעות שעדיין. כן, ואנחנו חוזרים כאן לשידור אחרי שלנו כאן משדר, אפשר לומר אפילו לוהט, אלי גוטמן כאן צועד, הוא אומר לנו צועד לאזור כפר גלים, אבל הוא, כשהוא מגיע לכפר גלים, ושם הוא חוזר, הוא לא רצה להתייחס, אבל אני מריח משהו, איציק אהרונוביץ' וניסן, אני מריח משהו עם גוטמן, איך שלחץ לו, הוא קם והלך. אתה מסכים איתי שאם היה משהו עם גוטמן הייתי יודע? אבל אני מריח שיש פה משהו. גדי, אם אני היה משהו עם אלי גוטמן במכבי חיפה, אני הראשון שידע את זה, שתבין. אני חושב שאלי גוטמן נראה כל כך מאושר בתפקיד החדש שלו כפרשן, הוא גם עושה את זה בצורה נפלאה. אני חושב שיהיה קשה למכבי חיפה בסיטואציה הזו לשכנע אותו לבוא, אבל אי אפשר לדעת, אתה יודע, לכל דבר יש מחיר. רגע, אתם שוכרים מלא תגובות, קובי לוי כותב, גדי לא רואה תגובות, שאתה תיגמר לו הבטריה, אני רואה, אבל אנחנו תוך כדי, אנחנו גם בשידור פה, שידור חוץ. אתה שמעת את אלי אומר בסוף. אנחנו נקריא פה את התגובות, קובי, אנחנו נקריא פה, כן, אין בעיה. שאין כמו ריגוש של המאמן, בסופו של דבר הוא מאמן כדורגל. כן, זה חסר. זה מה שהוא רוצה להיות, ואין לי ספק שמכבי חיפה הייתה פונה לו והוא בא ישר, קשה לי לראות את זה קורה. אני חושב אם אתה אלי גוטמן, אתה עכשיו חוזר למכבי חיפה בסיטואציה שיש עם השחקן ישראל. למה לא? בטח שכן, מה זה? חד משמעי. בטח. שוב פעם. אהרונוביץ' אולי היה חוטף את מכבי חיפה עכשיו? אלי לא. למה לא? לא, לא. רק עם כמה שיפורים פה וכמה... מה? כמה שיפורים? עם כמה אנשים שלא היו פה. אלי גוטמן היה מגיע, אם היה שינוי מסיבי, כולל ברמה של הסגל, כמו כל מאמן שרוצה לבוא ולהביא את השחקנים שלו. בהסתברות ובסיכויים. אז אלי גוטמן יהיה פה שנה הבאה, מה? אני חושב שהסיכוי, אם אתה מדבר כבר על מאמן ישראלי, אלישע לוי יחזור לפה, לא, לא, הוא הרבה יותר גבוה מאשר אליגוטמן. אבל מה שקרה לאלישע לוי בנבחרת, זה עיר, גמר על הסיכום לחזור לפה לצערי הרב. אני לא כל כך בטוח, אבל אני שוב פעם חוזר על הדברים שאמרתי בעבר. אני חושב שמכבי חיפה צריכה ללכת על האג'נדה של צוות מקצועי זר, זה אומר מנג'ר, זה אומר בנייה, אבל זה לא יכול עכשיו. שחר. ניסן, זה יהיה קשה, אני לא מעריך שיש צוות זר, שייקח על עצמו היום את מכבי חיפה. לא, אני לא מדבר על העונה, אני מדבר על השנים הבאות. אוקיי, זה ברור שהעונה הזאת היא בערך העונה לבוא צוות זר, זה גם, אתה תמצא גם את האלו שפנויים שהם בדרך כלל גם לא מספיק טובים. אני מדבר בכלל על הראייה המרחבית לשנים הבאות. צוות מקצועי זר, שזה אומר מנג'ר, מאמני כושר, מאמן שוערים, כל הצוות אורגני זר מאותה מדינה, עם פילוסופיית משחק, עם תוכנית אימונים מסודרת, שהיא משליחה גם על קבוצת הנוער, שהגיע הזמן שקבוצת הנוער של המועדון תשחק באותה שיטה כמו הקבוצה הבוגרת. תשכח בזה, ניסה. אוקיי, ברגע, אז כל עוד זה לא יהיה. אתה יותר מדי רומנטי, עזוב, נו. בסדר, אני רומנטי, אני רואה איך שאני רואה איך שקבוצות כדורגל מקצועניות בעולם עובדות. רק שחר גריבר מאוד מאוד עדין, הוא לא רוצה לשרוף את העניינים, אני מבין. תשמע, אתה יודע, בהתחלה דיברנו, אתה אדון גדינס, אתה אמרת מכבי חיפה לאליפות. אני עדיין חושב ככה. אוקיי, אז אם אתה עדיין חושב ככה, כל עוד גדי יגיד אליפות על מכבי חיפה, תדע לך שזה נגמר הסיפור. בקושי להיכנס לפלייאוף העליון. די, נו, מה, עם סגל כזה, נו, בחיפה. איך שהם נראים, זה בקושי פלייאוף העליון. מה, אתה לא יודע את זה? חדש לך? אני גם אמרתי שאתם חתכתם את גיא לוזון, אני אמרתי צריכים, המבחן שלי, לא, הוא עושה קשרים עם גיא לוזון, לא, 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 אין לי קשרים עם גיא לוזון, אין לי קשרים עם גיא לוזון, למה, הוא רצה, אני רוצה, הוא רצה את בטוקיו, אתה לא רצית לתת לו אותו, לא רציתי לתת, אני חושב שהמבחן האמיתי הוא מחזור 12, עכשיו גם מישהו לחש לי באוזן שהמחזור 12 זה הדרבי החיפאי, אני חושב שאחרי המחזור 12, בסיום מחזור 12 בערב, ייפלו החלטות. לא רואה שזה קורה. אם רובן עטר הלך במחזור השני, אז אתה תרגיע. אם רובן עטר מנצח כאן ביום ראשון עם אשדוד, הוא לא נשאר פה, זה לא נגמר. נשאר. מה? הוא הולך לבד. הוא לבד התפתח. על מה אתה מדבר? מחזור 12, יכול להיות שכבר אתה יכול ללכת לים, יהיה פער של 20 הפרש.
כמו שמכבי חיפה נראית, זה יכול מאוד להיות. המשחק הזה נגד מכבי תל אביב, זה אחד המשחקים הכי גרועים שאני ראיתי מאז. אבל מכבי חיפה יכולה להתאושש ולנצח עכשיו את אשדוד 3-0, ובמשחק אחרי זה להיראות גם טוב, והכל מחדש. כן, כבר משהו, זה חלומות בעצם. הכל חדש. זה אתה אומר, זה אתה חושב. מה אתה חושב? יכולים לנצח את אשדוד, כן, אבל שבוע הבא יוצאים החוצה. מכבי פתח תקווה לא ינצחו. חוזרים הביתה. לשרון מימר מכבי פתח תקווה לא ינצחו. הם לא מסוגלים להבקיע בחוץ גול, הם מגיעים לבית שלי באתלית, הם מחרבנים, סלח לי. הלו, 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 איציק, די. עזוב, בחייך. לא, יש גבול. בוא, אבל בוא, אנחנו מסתכלים, עד כדי, כך אתה חושב שמכבי חיפה לא מסוגלים לעשות כלום, לא מסוגלים. לא מסכים איתו. תגיד לי, ראית נגד אקו מה היה? לא מסכים איתו, זה לא. ראית נגד בני יהודה מה היה? ראית נגד מכבי תל אביב מה היה? מה אתה לא מסכים? אני חושב שהדברים יכולים, לא, לא, לא קשור. מתיים שחקנים יכולים לפני. הוא מתפרנס מזה, מה עובר? אני מבין אותך. לא, לא, זה לא העניין, שצריך לתת בראש, אין לו אף אחד גם מכבי חיפה, אין לך אף אחד. זה לא מעניין. אין לך היום. לא, לא, ממש לא. בעניין של מכבי חיפה, אם בא לי להגיד משהו, אני אגיד מה שאני רוצה. אין לי עם זה בעיה, כמו שאני יכול לבקר את אלי תביב או את ביתר ירושלים, את מכבי פתח תקווה, את מכבי תל אביב. אין לי בעיה. 270 דקות של משחק חוץ בעונה הנוכחית. אם יש משהו שאני מאמין, אני אומר. בלי ביתה אחת לשער, 270 דקות. נראים רע, נקודה. עם עובדות אי אפשר להתווכח. אתה יודע מה, אני אגיד לכם דבר, משהו מאוד חמור. אני גם לא חושב, רגע, אני גם לא חושב שבוזגלו לתרופה. אל תגיד על דעתי ולא על דעתי. אני אומר לך שאני יודע שיש מספר שחקנים במכבי חיפה שלא סובלים ולא יכולים לראות את גיא לוזון. זה מעונה, לזה התכוונת קודם, אני לא מופתע. תאמין לי, לא יכולים לראות אותו. כל שחקן שלא מקבל את מה שהוא רוצה לא יכול לראות את המאמן. שחקנים שמשחקים בהרכב ושחקנים שבאים. אמרתי עוד מעונה שעברה. זו בעיה. זה אימונים של מכבי חיפה. אם לזה התכוונת, בסדר גמור, זה טבעי. די כבר, נו, לכו תראו אותה. למה לא נותנים לי לבוא לאימונים? אתה איזה אימונים? גועל נפש, עומד בצד ואיך קוראים לו? נימי, עדיני, אסף, מעביר את האימונים. רגע, אבל בואי נעצור שנייה. יש לנו פה את יאיר מלכה, הבעלים של רשת קפה גרג, שעורך טורניר באמת מדי שנה, טורניר מסורתי לזכרו של אוהד אחיו. שלום, יאיר. שלום, שלום. ספר לנו על אוהד. אוהד, איש מיוחד, בן אדם שאהב לאחד בין כל בתי העסק בחיפה, אהב שלום. עשה שלום בין ערבים ליהודים, לקח איתו אנשים שבעצם שיקם אותם בעבודה. אהב בעצם, אין בן אדם שהוא לא אהב, אין בן אדם שלא אהב אותו. ופה אנחנו נמצאים כדי להמשיך את דרכו, לאחד בין כל בתי העסק בחיפה, בין כל העמים. ואני חושב שזה דבר שהמעט שיכול לתת לנו, למשפחה, לאישה שלו, לילדה, להיזכר בו. כל שנה שאני רואה את הטורניר פה, שאני בא לכאן, אתה רק מגביר, מתגבר, מחזק. כן, המטרה היא לעשות כמה שיותר טוב לאנשים. אנחנו הזמנו באמת את כל התושבים של חיפה. אנחנו חיפאים, אוהבים את העיר, אוהד אהב את חיפה, אנחנו גרים בחיפה. יש פה אטרקציות לכל המשפחה, יש פה קיר טיפוס הרים ואומגה, ויש פה משחקייה לילדים. יש פה לטוטני ומופע אש, ויש פה אוכל לאלפיים איש, אתם מוזמנים לבוא, לאכול, ליהנות, לראות משחק כדורגל. יותר טוב מכבי חיפה, אל תענה על זה לפחות, המשחקים פה עכשיו. לא יותר טוב מכבי חיפה, מכבי חיפה זה הקבוצה שהוא אהב הכי הרבה, ואנחנו בית של מכבי. לא, עוד מעט אני מקווה שיחזרו, כי אני אמרתי אליפות, או תהיה אליפות בחיפה, אתה אוהד מכבי, תהיה אליפות? אני מקווה שכן, אנחנו אופטימיים, לכבוד זה טוב. אני מאמין שכן. יאיר, תמשיך במסורת הזאת, ובאמת, מסורת מכובדת, תמשיך. תודה רבה, גדי נס, תודה רבה לכם, רדיו חיפה, תודה רבה לכולם, לכל מי שעזר לנו. יישר כוח. גמר חתימה טובה. אז הנה, אנחנו חוזרים אליך עכשיו, אהרונוביץ' עם החשיפה שישנם שחקנים במכבי חיפה. יכול להיות אהרונוביץ', מה, אני לא מאמין שיש מכבי חיפה דבר כזה, ששחקנים לא יתאמצו כשהם... לא. אין דבר כזה. לא, לא שלא יתאמצו. הם רוצים, אבל הם לא מסוגלים, גדי, שתבין. השחקנים לא מבינים מה הוא רוצה, מה המאמן רוצה מהם, אבל המאמן, לפי דעתי, אם אתה שואל אותי ואיך שאני רואה את זה, ואני קצת מבין, תאמין לי, הוא פשוט לא יודע מה להסביר להם ואיך להגיד להם לעמוד ומה לעשות. אבל כל כך רציתם פה את גיא לוזון. מי זה רצה אותי, גדי? ניסן רצה אותו מאוד. איך הוא אמר לי במסיבת עיתונאים, תוריד לי את הראש, תערוף לי את הראש אם לא תראה קבוצה אחרת. לי הוא אמר וגם לי הוא אמר, כשהוא מסתכל, הוא מסתכל אליי, לי הוא עונה, וגם לי הוא ענה בומבה של קבוצה, לי הוא ענה, לכבוד שאלות ששאלתי אותו קשור. עכשיו רק קיבלנו בומבה לפנים. קיבלנו במבה. גיא לוזון במשחק. בבמבה זה דבר טעים. אני אוכל כל יום. במשחק נגד אקו בחוץ, גיא לוזון עלה עם רביעה קדמית, שבגילי ורמוט, דמרי, קאיו והיווני. וזה בניגוד מוחלט לפילוסופיית המשחק שלו, שדוגלת בכדורגל הגנתי, בגליצ'ים,
הוא בעצם סותר את עצמו. אני יכול לקבל מאמן כדורגל שהוא מוגדר, בוא נגיד, באופי שלו הגנתי ובונקריסט, והוא משחק עם כלים כאלו. אתה לא יכול לעלות עם הרביעה כזאת. בוא נדבר על מה שיהיה. לפי דעתך, ורמוט ישחק ביום ראשון? כן. אני אומר לך שלא, אתה יודע למה לא? למה? כי גיא לוזון רוצה להיות כנראה הוא בחוכם, ומה שהוא יעשה, בכל אופן הוא יעשה הכל שוורמוט לא ישחק. אבל היום... ולהראות להם לכולם, הנה אני מנצח את אשדוד, בלי ורמוט. קשה לי מאוד לראות סיטואציה שגיא לוזון לא רוצה להצליח. ואם הוא רוצה להצליח... המאמן לא רוצה להצליח, אין סיכוי כזה. הוא לא מחזיק משחקנים טכניים. חד משמעי, השחקן היחיד שיכול לעשות את ה-50-50 במכבי חיפה זה רק גילי ורמוט, שיכול לבוא ולקבל... הוא לא ייתן לו, הוא אומר אין לו רגליים, אני הצעתי לו את זה. היחיד היום שיכול לעשות את התפקיד הזה, כי הוא יכול לבוא לקבל עם הגב את הכדור מהבלמים ולפנות ימינה... הוא לא מפחד לקבל. ולפנות שמאלה, והוא לא מפחד לקבל. מה שכולם כן מפחדים. ואין, ברגע ששלומי אזולאי נפצע, אין אף שחקן אחר שיכול לעמוד בעמדה הזאת, אלא אם כן זה סינתיהו סולליך, ואז אתה מאבד אותו בכנף ימין. עם כל הכבוד לרביעה שהוא בישל שלומי אזולאי, חבר'ה, אני אומר לכם, נגד מי הם שיחקו? תחשבו רגע. אני יושב נגד, במסיבת העיתונאים, ואני אומר לכם, הם שיחקו נגד הקבוצה הכי גרועה בליגה, נקודה. במסיבת העיתונאים, מאמן לפה רעננה, אני אומר לו, תגיד לי, אתה יודע שאתה מאמן בליגת העל? הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אמרת לו, אתה ראית איך התנהלת? ראית איך הקבוצה שלך עומדת? ככה לא מתנהלים בליגת העל, ככה לא באים לשחק למכבי חיפה. אז הוא שואל אותי, תגיד לי, אתה ראית את המשחק? אמרתי לו, לא, אתה לא ראית את המשחק, אני ראיתי מצוין. ככה לא משחקים נגד מכבי חיפה, אדוני. מה קרה בערב? הלך הביתה. הלך הביתה. טוב, הפסקה קצרה, ואנחנו מיד ממשיכים וגם נקריא כמה תגובות של המאזינים. מיד. הפסקה קצרה. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. יאללה, מיקם, סיימו את השידור הזה. כן, אני אספר לכם שבמקביל... תגיד לו, קצר ולעניין. תגיד לו, שעשה זה קצר. מה אדום סקין שנערך ממש עכשיו? מה אדום סקין שנערך ממש עכשיו? מה אדום סקין? אין כך. זה בא האחרונה שלי, תבואי יקד. די! תודה על הכל. יש משהו צריך למחר? כי לא הכנתי כלום. לא פרסומות, לא שום דבר, אין. כאילו אם אתה רוצה לעוד תוכניות לאתר. לא, יש המוסף דני וכאלה. בלילה דבר? לא, אבל לא משנה, תבוא היום ראשון. איזה מכשיר? איי, לא, זה לגלקסי. ביי קלי, תחתמי לי אחרי זה על הצ'קים. יאללה, חוזרים, חוזרים. גדי! גדי, חוזרים, יאללה! רוק. טוב, אנחנו בשידור חי היום, שידור יוצא דופן של ספורט ברשת, למרות שזה פיוט, לדעתי נעשה עבודה מדהימה.
הפועל חיפה תהיה בפלייאוף העליון. אני יותר מזה אמרתי על הפועל חיפה בתחילת העונה, ואתם יודעים את זה. שמענו פה את אורן סטרלינג אומר שהפועל חיפה הוא כספורט, הוא תמיד רוצה לראות בפועל חיפה, הם מכבדים גבוה. הוא אמרתי לו אליפות, הוא לא אמר לו. תראה, מה שאני הולך להגיד לך, אמרתי גם לניר קלינגר, ככה שאני לא פה מזייף לו כלום. אני אמרתי לניר דבר כזה, שלפי איך שאני רואה את הפועל חיפה העונה, לפני שהתחילה לשחק, זו קריית שמונה שלקחה את האליפות עם רן בן שמעון. ככה אני רואה את הפועל חיפה. אמרת רן בן שמעון ושחר גרינברג, כן. לא, לא, אני, רן בן שמעון חבר, חבר כמו אח שלי. אני אומר לך שאני, אני רואה את זה בהפועל חיפה, אני רואה רק עוד, חייבים להביא בינואר עוד שני שחקנים לעומק. מה אתה אומר, שחר? אם יהיו בצמרת. שמע, איציק פה מפרגן מאוד לקלינגר. אני, א', הוא עושה עד עכשיו עבודה מצוינת, אני רק חושב שמקסים צריך לשחק יותר, אבל, לא, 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 אתה צודק אבל. אני יודע, אבל אני לא נכנס בשיקולים האלה, אבל אפשר, גם אתה יודע, היום קשה לבוא למאמן של מצליח, קבוצה שרצה, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, תעשה ככה, כי הכל הולך לו. השאלה זה באמת מה יקרה לקראת הסוף, בישורת האחרונה, אם יש להם את העומק, אם יש להם את השחקנים. לא, זה לא השאלה, אתה טועה. אז מה? אני, בשיחות שלי עם ניר, והיה לי שיחה ארוכה איתו, לפני שהתחילה הליגה, על שלושה בלמים שהראיתי עליו רצח, ואני חושב שהוא יפנים והוא קיבל שהוא לא יכול לשחק עם שלושה בלמים, כי אין לו את הסגל לשחק בשיטה הזו, כי זו שיטה נהדרת, וצריך הרבה חוכמה, ואין לו את זה בהפועל חיפה. אני אמרתי לו, הוא צריך לבנות ליגה, הוא ועוד 9 קבוצות, ליגה של 10 קבוצות, להוציא את מכבי חיפה מהמשוואה, את ביתר ירושלים, את מכבי תל אביב ואת באר שבע. ונגד 9 קבוצות האלה לשחק הכי טקטי בעולם ולדאוג לקחת את מרב הנקודות נגדם, ואז נגד הגדולות לשחק פתוח וחופשי כמו נגד ביתר ירושלים. ואז הוא יקבל גם בול עלות הסיום ועושה את זה. מה, כבר סיימנו? כן, ועלות הסיום. עורך כל אחד פה התנצלות חצי דקה. שחר גריבר, בפני מי אתה מתנצל? רק אשתי. בהיבט הספורטיבי אני מדבר. לא, לא, ספורטיבי אין לי מה להתנצל. מה יש לי להתנצל? צריכים להתנצל בפניי אנשים. קניאס? אותו דבר, בפני אשתי. מה יש לך להתנצל יותר? אתה ממושפע כזה? אתה כל כך ממושפע? אין, אנחנו תמיד מסתכלים. אתה הרי האיש הכי ממושפע שאני מכיר. על זה שאני מבזבז כל כך הרבה זמן על הכדורגל, גם בשידורי הספורט, גם בזה שאני הולך למגרשים אחרי מכבי חיפה, אחרי האהבה שלי בעצם השנייה אחרי לכל מקום, וספורטיבית, כמו ששחר אמר. צריכים להתנצל בפנינו, אנחנו לא נמי להתנצל, אנחנו סך הכל באים, אומרים את מה שאנחנו חושבים. אני לא, אני דווקא, יש לי דווקא פה שניים. קודם כל אני מתנצל בפני אשתו של ניסן קניאס, שהיה לי את הוויכוח האור בפייסבוק, אבל לצערי הרב אני בסוף צדקתי, כי אני כל הזמן אמרתי 3 חודשים אחורה שלירן אתר יהיה צהוב. אף אחד לא רצה להקשיב לי, רק הילילו אותי וניבלו עליי את הפה, אבל הוויכוח שלי איתה, ניסן, תמסור לה בשמי. הכל בסדר. היא שובעת. עכשיו, השני שאני מתנצל זה גלדינר, שעזבתי את האולפן. אני מודה בספר רוחם, זה משפט שלמדתי ממך, אחלה משפט, ואני לא עושה את זה, אבל אתה מכיר אותי, אני בן אדם רגיש, לוקח ללב. אני אוהב אותך, אתה יודע. זה כואב לי, אז עשיתי מעשה, והנה, אני מוצא את הזמן, אני מתנצל. כל הכבוד. כי גלדי, אני איתך 24 שנים, אני אוהב אותך, אתה כמו אח בשבילי, אנחנו עושים כברת דרך ענקית ביחד. 25 שנה. משפחה. והנה אני פה אומר, הלוואי, וביום כיפור הבא אני צריך לבוא לפה ולהתנצל בפני גיא לוזון, כי הוא הציע את מכבי חיפה. ואני רוצה להתנצל. הלוואי. אני רוצה להתנצל בפני מכבי חיפה, שהבטחתי לכם שהשנה תהיה אליפות. אבל אתה אמרת כל השידור שלו תהיה אליפות. אני עדיין מאמין. אז חכה. זהו. ואני מתנצל גם בפני אוהדי הפועל חיפה, שחשבתי שהפועל חיפה לא תהיה משהו, אבל הנה. תודה גדולה, והלוואי וזה יימשך. אז תודות, רגע, אלעד, יש לך עדכונים משהו עם מכבי הפועל? כי אני רואה פה את העניינים פה מאחורינו, יש פה עניינים מגיעים. איפה גוטמן? הוא הלך, הוא לא פה עם ההנהלה של מכבי. מה? כן, אז אנחנו מסיימים, תודות כמובן לסיום, לעורך הדין שחר גרינברג שהתנצל בפני אשתו, לניסן קניה שמתנצל בפני אשתו. ואתה רגע, אתה מה? אני אמרתי, נפני עוד יום מכבי, אני אהיה, מה שיתנצל, לא...
לא, אתה בחור על הכיף, אין לי חטאים, אני בסדר. כל הכבוד, גם לי אין. אני צם, הכל יהיה בסדר. גם אני. תודות כמובן לאבירם אויה ולגיא מודעי שיהיו על ההפקה והביצוע הטכני כאן, כמעט אמרתי עוד פעם באצטדיון במגרש ים הרקנה, כאן וגם בגן הקונגרס, מרכז הקונגרסים. תודה גם אלירן שבלעדיו אין תמונה אחרת אם הוא לא מאחורינו. אלירן, אני שמח שהיית איתנו כי זה חשוב, משימה שאנחנו בסדר. שעה שלמה סגרנו. סגרנו. אז אתה באמת יצטרך להתנצל ולבקש סליחות. אני גדי נס, מאחל לכולם גמר חתימה טובה, צום קל, שנה טובה ובעזרת השם רק בשורות טובות. אמן. אמן. פרסומות וחוזרים.